שלום לכולם, אני שחף. אני רוב. וברוכים הבאים לסרטון של אחים בעם. ובסרטון הזה אנחנו הולכים לטעום חטיפים, עוד יותר ממתקים אמריקאים ואחד מקומי, ומקווים שתהנו מהסרטון. ובואו נתחיל. החטיף הראשון זה רום, קנה את האמת, זה פשוט כתוב גאמיז, סופר ביר. אוקיי, אז זה לפי מה שכתוב זה פשוט גאמי ברס, כאילו גאמי ברס, כולם מכירים את זה. נכון. אני לוקח בירוק. אני בגם ירוק. אוקיי, מוכן? זה לא ירוק, זה צהוב ירוק. צהוב ירוק. מוכן? צ'ירס. איזה טעם של מלון. שלי יש טעם של ליים מתוק כזה. הוא טעים. ווייל שרי, סטרוברי, פינק גרייפפרוט, אורנג', מנגו, למון, גרין אפל, ליים, בלוברי, ווטרמלון, גרייפ, פיינאפל. אז נראה לי שלי יצאת הגרין אפל. אז כמה אתה נותן מזה 1 מתוך 10? 5. אני מנקדת את זה 8 כי זה היה נורא טעים, אבל זה עדיין היה קצת קשה לי לא עושה את זה. החטיף הבא זה סאור פאץ'. זה כמו זה, רק כן, שזה גם סוג של סוכר. אתה לא יודע מה זה. זה סוג של סוכריות גומי. יש לזה קצת יותר סוכר, זה כאילו אותו דבר, רק גם הצורה שונה. זה ממש קטן, הייתי בטוחה שזה יותר גדול. אבל כן, זה באמת מצופה בסוכר. אני לקחתי בקצפות, גם בזה 8 צבעים. אני לקחתי בחלק. 3, 4, They're trying, we bought all kinds of candy in the US, and they're trying them for the first time on camera. Yeah? צודקת, אל תדבר את זה. כמה אתה מנקד מ-1 עד 10? 0. החטיף הבא זה M&M קריספי. לא, אני חושבת זה דבר הזה. נראה לי זה פשוט הרגיל באריזת קריספי. Open the other way, and it was in Hebrew. כמה אתה מנקד מ-1 עד 10? 1, כי זה נשמע כמו בגל. זה הקריספי, מה באמת? יאללה. אני מנקדת את זה 100. אחד לפני האחרון זה קיטקאט. אני אפילו טעמתי קיטקאט. זה משהו זה כאילו קיטקאט קטנים, נראה לי אופן של חבילה שקטנים באמריקה. פשוט נקרא, זה סוג של מיני, כי בגלל שברגיל יש 4 רצועות, אז פה יש 2. אז נראה לי שפשוט נחלוק את זה. זה קצת נמוס, אבל בסדר. So we saw on the ship that were amazing. לא מטר על הוואפל, אני לא מטר על הוואפלים. He was a כמה אתה מחלל לזה? Cirque du Soleil. 20. Oh, I love them. So אני 5. I really love it. אמא? Which one? אני מת על זה. פרנומה. לכו לדבר בחדר אחר. לכו לדבר, לכו. So it's בוא לחדר שלי. זה היה נכון, זה עושה את הסרטון השנייה. נכון? נכון מאוד. אוקיי, אז שינינו זווית כי באו אלינו סוג של אורחים, כאילו שכנה שלנו מלמטה? כן, מלמטה. אז החטיף האחרון הולך להיות חטיף מקומי. מי שלא יודע, אנחנו לא גרים בישראל, אנחנו גרים במדינה שנקראת אסטוניה, וזה חטיף מקומי שנקרא, ולפי מה שאני מצליחה להבין קוראים לזה פן קמה פליד או משהו כזה. רום די מת עכשיו. את האמת שאין לי מושג מה זה, זה מין כתום באריזה כזאת כתומה, וזה פה סגור, נעול, שמור. אוקיי, זה נראה כמו שלווה כאלה, כן, משהו כזה. את האמת שאין לי מושג מה זה, כי זה כתוב באסטוני. בואי ניתן 3, 4 כמו פרפור כזה. כן, אבל זה מיובש ברמות. כן, זה ממש יבש. זה כאילו נחמד. אל תאכלי את זה, זה יבש אותך גרוע. לא עמדתי על השילוב. יש לזה טעם של שלווה. וכמה אתה מנקד את זה? 0 ו1. אני מנקדת את זה 2 כי זה לא היה כל כך גרוע, וזה גם לא היה ממש טוב. וזה היה כל הסרטון, אנחנו נורא מקווים שנהנתם. אם אתם אהבתם, אל תשכחו ללחוץ על הלייק, וכמובן להירשם לערוץ, לעקוב אחרינו באינסטגרם, אחריי להירשם לערוץ ביוטיוב שלי, כן, יש לי עוד ערוץ ביוטיוב אחר. ובוא ננסה להגיע ל-600 לייקים.
בואו ננסה קודם להגיע ל-600 רישומים, כי זה הסרטון השני שלנו. כל הסושיאל מדיה שלנו והקישורים לערוץ שלי יהיו למטה בתיבת המידע, אנחנו מקווים שתבדקו את זה שם, כדי שתוכלו תמיד להתעדכן. אם יש לכם בקשות לסרטונים, כל מיני דברים, אז תגיבו לנו למטה. וזהו, מקווים שאתם נהנתם מהסרטון, ורון די מת פה עכשיו. יאללה ביי. וזהו, ביי. יאללה ביי. נראה אתכם אחר כך. יאללה ביי.